שלוש, שתיים, אחת, ו... השיר מועלם נכתב לפני יותר משנה. הוא נכתב קודם כל על גיטרת הבאס, שזה הכלי המרכזי שלי. מועלם בשבילי זה קודם כל השם משפחה שלי. זה בשפה הערבית מורה ומתווה דרך. תהליך ההקלטות בכל האלבום השני מתרחש קצת שונה מהאלבום הראשון. באלבום הראשון עבדתי עם יותר מידי ותכנותים, ובאלבום הזה רציתי להביא נגנים חיים שירגישו את העוצמה ואת הנגן דרך המוזיקה. את מועלם צילמנו במבצר צדק בראש העין. הרגשנו שהלוקיישן הזה זה לוקיישן מאוד מאוד מדויק לקליפ. רצינו להעביר את ההרגשה הזאת של חבר'ה שעולים ביחד למבצר ורוקדים ושרים וצוחקים. להעביר את האווירת שבטיות הזאת של הביחד.